אתה מארגן מעל עננים, נשמות טובות מחפשות עצים נדיבים. ילדים קטנים עוצרים תנועת קרחוני, וצילי הדיץ' נשמעים למרחקים. להטוטנים אוחזים בזנפות של ברקים, מעגל מתופפים במחזר ניפוץ רעמים. ציפורים שרות את המילים שאתה כבר מכיר, למוזיקה שמנית של קולות דולפינים. רבבות מגיעים למשחקים בשחקים, רכבות ערים עוצות תנועת מחוגים, במקום כוכבים תארגן זיקוקים. איזה פסטיבל אתה מארגן מעלה.